אני מצאתי את המקום הזה של הבריחה מהבית זקנים, וההורים עם מעט מאוד חפצים. העמדתי אותם ליד אותו החלון שדיברתי עליו, הסתכלתי לחצר, לא ראיתי את אף אחד, הסברתי בדיוק להוריי איפה לדרוך ומאיזה נקודה לקפוץ. אני קפצתי הראשון למטה, הראיתי להם בדיוק איך ללכת, הם הסתכלו אחריי. אחריי בא אבי, לאט לאט ירד, עזרתי לו לרדת, קפץ, מזל לא קרה לו שום דבר, והאחרונה ירדה עימי דרך החלון, קפצה, שנינו הצלחנו איכשהו לתפוס אותה באוויר, שלא תיפצע, וככה למעשה שלושתנו ירדנו לרחוב, ואני מהר ידעתי טוב מאוד את כל הדרכים, איך לעקוף את העיירה, ודרך השדות הגעתי למלון, כי הוא היה גם כן ככה די בקצה העיר, סך הכל העיר לא הייתה גדולה. הגענו למלון, הסתרתי אותם, הודעתי לבעל המלון שהם פה, הוא נתן לי את כל הפרטים לאן להוציא אותם, והם למעשה יצאו למחרת לאותו הבצקוב, ככה זה נקרא, החווה הזאת של החבר שלו, החווה החקלאית הזאת, יצאו לשם, ואני חשבתי שנפתרה לי בעיה, אבל התאכזבתי. למחרת, לפנות בוקר, עוד היה חשוך, הוריי הופיעו אליי בחזרה עם בכי גדול, פשוט הגוי הזה קיבל אותם, ראה אותם, נורא נבהל, לא יודע, כנראה שנבהל מהחוקים, מה הוא הולך לעשות. עד אז הוא לא היה כל כך מודע לזה, אבל סך הכל היו חוקים מאוד אכזריים, מי שמסתיר יהודים, סכנת חיים אפילו. אמנם אני לא שמעתי שהוציאו את מישהו איזה גוי להורג, בגלל זה שהסתיר יהודים, אבל לפחות האיום היה עד להוצאה להורג, של שיתוף פעולה, קולבורציה עם יהודים, זה נגד מטרת המלחמה וכך הלאה וכך הלאה. אז הוא פשוט שילח אותם, אמר להם, אני לא מקבל אתכם, איך שבאתם תחזרו ככה. הם נסעו לשם באוטובוס, בחזרה כבר היה די מאוחר, אז הלכו ברגל, פחדו לנסוע עם אוטובוס, ונשארו תקועים באיזה יער כל הלילה, זה ירד גשם, זה אוקטובר, ירד גשם, כל הלילה היו בחוץ, ובאו ממש קפואים לפנות בוקר אליי. אבי, שהיה סוחר בקר, אחרי שקמה המדינה הסלובקית, נשאר לו מכר אחד, במיוחד לדודי, אבל גם אחי הכיר אותו, בשם אורדניצ'ק, ככה קראו לסוחר הזה, שגר לא רחוק ממנו במסטונדבאום, בעיירה שקוראים לה סטרה טורה. זה עיירה ממש קטנטונת, ממש בתוך הערים. פנינה כזאת של עיירה בתוך יופי של טבע, יערות והרים. אבי אמר, החליט אז, אני נוסע לסטרה טורה עם רכבת, אני הולך לאורדניצ'ק, יקבל אותי, לא יקבל אותי, אז או שנחזור, אין מה לעשות. והוא באמת יצא בבוקר עם הרכבת, לאותו השותף, או אותו סוחר בקר בשם אורדניצ'ק, לאותה עיירה סטרה טורה. אני נשארתי עם אמי, והמנהל שלי ראה את אמי והכל, אמר, אתה יודע מה, מרטין, אין לי אחראי על החדרים, נעשה אותה חדרנית. יש לה תעודות, יש הכל, אני ארשום אותה, נעשה אותה חדרנית. אמרתי, בבקשה.
אז היא קיבלה חדר של החדרנית, זה היה בקומה הראשונה, היא למעשה קיבלה את האורחים, מסרה להם את החדרים, רשמה את הכל, היא ידעה די טוב גרמנית, גם סלובקית אמנם לא רשמית, כי דיברה בז'רגון של מזרח, יותר דומה לפולנית כמו לסלובקית, אבל אמרתי בו, בסדר, הוא היה סך הכל מרוצה, כי חסר לו ממש פרסונל. לא היה פרסונל למלון, והמלון היה תפוס. ככה שלמעשה מהערה יצאה טובה, אבי הלך לאותו אורדניצ'ק בסטרטורה, ואמי התחילה לעבוד בתור זה, וזה היה לקראת סוף חודש אוקטובר, זה כבר ממש היה בנובמבר. אורדניצ'ק קיבל אותו? אורדניצ'ק קיבל אותו ומצא לו מקום יוצא מן הכלל בתוך אחד הכפרים, קראו לזה לא כפרים אבל קופניצה, ככה הם קוראים לזה. זה באותו האזור אין כפרים ממש, אבל יש בתים מפוזרים בתוך ההרים. יש קבוצת בתים, 5 בתים או 10 בתים או 8 בתים, כל אחד על איזה ג'בלה אחרת או איזה בקעה קטנה בין ההרים, וזה כפרים, שם לא הייתה להם שום תחבורה לשם, רק רגלי או עם חמורים או על סוס. שום רכב לא הגיע לשם, הוא הוציא אותו לכפר כזה, לקופניצה כזאת, ושם הוא שכר דירה בתור דורצ'ק, עם התעודה זהות המזויפת, קראו לו יאן דורצ'ק, הוא בא ממזרח, אבקואנט, כי כבר אז היו כאלה שברחו ממזרח, כי החזית כבר ממש הייתה באזור הזה, ממש בגבול הזה של סלובקיה, והוא דיבר סלובקית והוא הכיר חקלאות, קיבלו אותו יפה מאוד, והוא אמר שאשתו עוד שמה ויכול להיות שהיא תבוא, והוא התחיל לעבוד להם עם הסוסים, לטפל בסוסים, והיו עיקרים עניים, אז בתרנגולות, טיפל בחזירים, נתן לו אוכל חזירים, אפילו אם היה צריך לנחור חזיר, זאת אומרת שלשחוט, זה נוחרים, זה לא שוחטים, זה צריך לדקור עם סכין ישר לריאות, זה לא שוחטים, רק אחר כך פותחים את הצוואר בשביל את הדם, הרי אוספים, זה מזה הם נושאים נקניק. הוא את כל הסיפורים האלה ידע, מכיר את זה מהעבודה שלו, אז הוא עשה להם, בכלל לא עלה על דתם שזה יכול להיות לא אמנם הוא היה קצת צבע כהה, קצת שחרחר, אבל טיפוס זה לא בהחלט יהודי, וקיבלו אותו יפה מאוד התאקלם שם, כתב לנו אפילו איזה גלויה למלון בזה, בסתר, קיבלנו הודעה, הכל היה בסדר. אני עבדתי עם אמי במלון, וכל לילה היו דברים חדשים שקרו. ב1:30 בלילה, אחרי שהמרד נכשל, הגיעה הרכבת מאזור המרד. והמלון למעשה היה תפוס. אבל אני כל לילה סיכמתי גם ממי, להשאיר כמה חדרים ריקים בשביל מי שבלילה שיהיה לנו איך לתמרן. אפילו לא אמרתי את זה אף פעם לבעל הבית, כי כל לילה, וככה היו לי הפתעות כמעט כל לילה, איך שב1:30 דפקו בדלת, אני הלכתי לדלת, הסתכלתי קודם החוצה, נעמדתי בדלת, ים של אנשים, כל לילה באו מהאזורים האלה, כי הרכבת נסעה לנובה מסטונדרום, ומשם לפנות בוקר כל אחד רצה לנסוע למזרח, אז נסע כיוון לג'ילינה, אחד רצה לנסוע לכיוון למערב לברטיסלאו, נסע עם רכבת אחרת. ככה היו לי, ככה הגיע לי לילה אחד גם אחי מהפרטיזנים, זה היה יותר מאוחר. רגע, ואתה שיקנת את האנשים האלה במלון הזה לצדם של אנשי הגסטאפו והאס-אס? ללילה אחד, כן, לא הייתה לי ברירה. ללילה אחד שיקנתי אותם, בבוקר מוקדם הערתי אותם ושילחתי אותם עוד בחושך. זה היה חורף, אז הבוקר התחיל די מאוחר, אחרי 8, רק ב8 התחיל אור. אז שלחתי אותם יותר מוקדם.
וכמובן אמי החזיקה מעמד שם בערך חודש ימים, כמעט חודש איתי. קרתה לנו איזו תקלה קטנה, איזה איש אס יותר מבוגר התיישב, או שהיא מצא חן בעיני אף או מה, התיישב, התחיל כל הזמן לדבר איתה וישב לה יום בחדר. אני אז הלכתי מרחוק, לא התקרבתי לחדר שלה. פעם אחת הוא ישב בחדר שלה ואני עברתי בסביבה, והוא אומר לה, הנה, ihr Sohn geht hier. הוא אומר, הבן שלך פה. Ihr Sohn ist hier. Wie קפצה לה, aber ich habe keinen Sohn, das ist nicht mein Sohn. Aber ich so ähnlich zu ihr, הוא אומר, כל כך... שאתה כל כך דומה לה. דומה לה, sie so ähnlich, es kann nicht sein. Ich habe geglaubt, das ist ihr Sohn. Nein, ich habe keinen Sohn. טוב, נגמר הערב, אמרתי, אמי יקרה, את לא פה יותר. אני לא יודע מאיפה לקחת את כל האינטואיציות האלה, את לא פה, אנחנו לא יכולים להיות ביחד. יתפסו אותי, יתפסו גם אותך, אצלי אין להם בעיה לעשות שוונץ פרדה והכל גמור, אנחנו כבר אז ידענו מה זה, איך הם עובדים הגסטאפו. אמרתי, את בבוקר אני שם אותך לרכבת ואת נוסעת לקופניצה, לאבא. את יודעת את הכתובת, את הולכת לאורדניצ'ק, תציגי את עצמך, ואת נראית די גויה, בלונדינית עם ג'ינג'ית, אין לך בעיות, תתלבשי. אמרתי לבעל הבית, עוד בבוקר מוקדם, אמרתי, תשמע, אין לי ברירה, אני לא רוצה להחזיק יותר את אמי, אני אסתדר עם החדרים. היא לא יכולה להיות פה כי יש מתחילות קצת בעיות עם הגרמנים. אני לא אמרתי שאמר זה, אמרתי אישה וזה וזה. טוב, אתה צודק. היא עלתה על רכבת, הלכה לאותם הקופניצה עליית הסטרטורית. הם היו עם אבי שמה וחיו שמה, היא ידעה לחלוב ומיד נכנסה לחליבה אצל הגויים, חלבה להם את העיזים, חלבה להם את הפרות והדריכה אותם איך לטפל בפרות וכל זה. הם היו די פרימיטיביים, והיא בכל זאת ידעה הרבה יותר בגידול בעלי חיים מהם, גם לגבי תרנגולות וגם לגבי איסוף ביצים ואיך שהדוגרת צריכה לשבת ואיך כל הדברים האלה הם מאוד התלהבו ממנה והיו ממש נתנו לה גם, הייתה להם דירה די יפה עם 2 חדרים, מטבחון. ואני המשכתי לבד במלון, והיו לי שם כמעט כל ערב, ופעם אחת הופיעה לי בלילה בת של החזן. אני שמעתי, הייתה יפהפייה, ואני שמעתי עליה עוד לפני זה שהגרמנים הפכו אותה לזונה, והיא הולכת איתם, או שהם הביאו אותה, או לא יודע. הם לא ידעו שהיא יהודייה? כנראה שלא, או שכן, לא ידעו. זה הרי רסנשנדה. רסנשנדה, נכון, אבל יכול להיות שהם לא ידעו. אני רק יודע, שמעתי מכל מיני, היות והיה לי קשר גם עם אלה שהיו בברטיסלבה, גם עם אלה שהיו בהרים, שאני צריך להיזהר ממנה שזה. למזלי הגדול, אני חושב ככה שהיא לא הכירה אותי. פשוט היא הייתה קצת יותר מבוגרת, והיא הכירה אותי כשהייתי ילד, אז היא לא הכירה, אני השתניתי. היא לא הכירה אותי והיא הלכה ולא קרה שום דבר. לילה אחד לקראת סוף חודש נובמבר, או אמצע נובמבר, אחרי שאמי הלכה, אני פותח לילה אחד את הדלת. זה לא היה דווקא שהרכבת הגיעה, זה היה גם כן כבר בלילה, בחושך, ומי מופיע לפני הדלת? מופיע לי אלה, מבריחת הגבולות, ואני נורא נבהלתי, אומר, פרקש, אל תפחד, אני לא אסגיר אותך, הפעם אתה צריך לעזור לי. אז שאלתי, מה אני יכול לעזור לך? אני פה, בעלי מסתתר בחוץ, מחוץ למלון, פה על יד איזשהו בית, אתה תמצא חדר, תן לי חדר, אתה מוכרח להסתיר אותי, עד שאני אחליט מה לעשות. עכשיו אתה
מוכרח לעזור לי, כסף אין בעיה, תמצא חדר, אין שום בעיות, מהר תביא איתו, היה לי חדר שמרתי, היה לי חדר ככה בצד, שיקמתי אותה שמה בחדר, ועם בעלה, עם הבחור שלה, והיא הייתה, עברתי כמה חוויות עם כל הסיפור הזה, היות וכל לילה בביקורות, שעברו חדר שלום מאיפה. והקצינים הגרמנים, ה-SS, היו מוצאים לצחצח את המגפיים לפני הדלתות. ואני צחצחתי את המגפיים, וכל החדרים הפרובלמטיים שהיו שם אנשים שלי, פשוט לקחתי זוג מגפיים ושמתי לפני הדלת. אמרתי, מה אני אלך לזה? מגפיים שיהיו לפני הדלת. ככה קרה לי שלא פעם באו, שאלו מי פה, אתה רוצה לדעת, להעיר, לדפוק, להעיר את האוברשטורמפייר או משהו, בבקשה, הנה כרגע צחצחתי לו נעליים, ביקש לקום מוקדם, לא, ככה זה הלך וככה שיחק לי המזל, הרבה, למעשה כל הזמן, שהם לא הלכו ולא בדקו, פרט ללילה אחד היה שם אחד גרדיסט, קראו לו גלוך, ושם בסביבה היו הרבה פרטיזנים. ממש בסביבת המלון היו הרבה פרטיזנים, והבית השני מהמלון גר איזה רב סרן סלובקי, שהיה כנראה המקשר עם הפרטיזנים. אני בלילות, בערב, דרך החלון, הצצתי, ראיתי שם תנועה חשודה כל פעם של אנשים, ויום אחד אחרי הצהריים שמענו יריות, לא ידענו מה זה, באו לעצור אותו. את הסרן באו לעצור, שני אנשי גסטאפו באו לעצור אותו, והוא איכשהו בזמן שהוא שרח, אמר להם אני מתלבש, בסדר, הולך איתכם, קשר את הנעליים, היה להם נעליים כאלה עם שרוכים לקצינים, הוא היה קצינים הסלובקים, הוא היה כאילו בצבא, הסלובקי היה מין חצי צבא כזה, הם בדיוק, היה משהו, אבל זה כבר לא היה צבא, כן. זה כזה שרידים של צבא, הם לא ידעו בדיוק את מי הם משרתים, והוא הצליח להרוג את שני הגסטאפו ולברוח. ואחרי זה התחיל ציד בלתי רגיל בכל האזור הזה של הגסטאפו, של הגרדת, המלון הפכו את כולם, וזה לילה אחד או שתי לילות אחרי זה הגיע אותו הגרדיסט, שפעם אמרתי לך, קראו לו גלוך, אותו אני זוכר, שהגיע לילה שיקור כמולות, והתחיל להסתובב איתי ופתאום אומר לי, אולי מרצ'ינקו גם אתה ז'ידק? הוא אומר לי ככה. אז אני קפץ לו, אתה לא מתבייש, אני עובד איתך כל כך הרבה זמן, ככה להעליב אותי, אוי, תסלח לי אם פגעתי בך, לא התכוונתי, אתה רואה שאני שיקור וזה וזה, ככה עברתי איכשהו את הטראומה הזאת, זה הלילה די קריטי, למעשה באותו רגע לא שמתי לב שמשהו קרה, רק למחרת התחלתי לשחזר את העסק, מה הכל היה יכול לקרות, ולמה הוא דווקא חשב על זה, אז זה קצת, לא שהפחיד אותי, אמרתי, למה פתאום אני, כל כך הרבה חדשים אני כבר הולך איתו, והוא לא שם לב, רק פתאום עכשיו הוא שם לב. אני הייתי נוסע כל שבועיים לאותה קופניצה, כמכר, לא הופעתי אף פעם כבן, כמכר, אז הלכתי ברגל איזה כמה קילומטרים טובים מהתחנת הרכבת של אותה עיירה, של הסטלטורה, בדרך כלל הבאתי להם כסף. אני הרווחתי יפה מאוד מטיפים, למשל לילה אחד בא... הגרמנים נתנו לך טיפים? כן, בא איזה חיה, אפילו לא קצין, איזה סמל, שיקור בלילה, בשתיים בלילה. הוא אמר, אין לי סיגריות, אתה מוכרח להשיג לי סיגריה. אמרתי, אין לי, אז עשיתי הצגה, וזה, אין לי, זה, אתה מוכרח, אני ארוק אותך אם אתה לא תשיג לי סיגריה, התחיל לההיה עם סיפור שלם. היו לי סיגריות, אבל אני החזקתי אותם בשביל זה, אז בסוף הבאתי לו סיגריה, אמרתי לו, אבל זה עולה לך 2,000 קטר, זה היה המון כסף. היה להם כסף, בלי בעיות, הוציא לי כסף, קח כמה שאתה רוצה, לקחתי 2,000 קטר, לא לקחתי, אמרתי לו 2,000, הנה 2,000 קטר, בסדר, יופי, ונתתי לו עוד סיגריה אחת,
בצורה כזאת הייתי בדרך כלל אוסף לי קצת כסף, וכל שבועיים מה שאספתי, אז נסעתי להורים, נתתי להורים את הכסף. היו עוד כמה פעמים שבאו חבר'ה בלילות מהפרטיזנים. אח שלי, אמרתי לך שפעם חזר, אבל בדצמבר הוא חזר בחזרה, הוא התקשר בחזרה עם החברים שלו, שהיות והיחידה שלהם התפרקה בפרטיזנים בשלב הראשון, אז הוא הגיע אליי ואחר כך להורים, היה קצת בקופניצה, וחזר בחזרה, יצר קשר עם יחידה אחרת, שגם שם היו חבר'ה מהשומר הצעיר בפרטיזנים, חבר'ה שהיום הם בקיבוץ געתון, והוא התקשר איתם והם נתנו לו בדיוק את הפרטים מאיפה לנסוע, וככה הוא עזב את ההורים בדצמבר וחזר לפרטיזנים לפי התדריך שקיבל בכתב סתר מהם. ככה הוא עזב, גם בן דודי הגיע, זה שאמרתי לך, לילה אחד גם כן, אז לא ידעתי באמת שהיו לו בעיות עם הגסטאפו שתפסו אותו, כי הם תפסו אותו הייתה להם שיטה בברטיסלבה, שהם תפסו את מישהו יהודי, אז הם היו יוצאים איתו לרחוב. והגסטאפו הלך אחריו, וכל מי שאמר לו שלם או משהו, אז הם ישר תפסו אותם. אז בצורה כזאת הוא גם הלך, אחרי זה הוא ברח להם והצטרף לפרטיזנים דווקא באזור סטרטורה. ממנו הוא יצא, ויכול להיות שהגסטאפו עקב אחריו, אבל הם לא ידעו שיש איזה קשר ביני ובינו, והוא אולי, אני משער, לא, הוא לא סיפר להם שום דבר, אבל הוא ברח לסטרטורה, גם הוא ידע את הכתובת של האורדניצ'ק הזה, כי דווקא אביו הוא שהיה לו הקשר הטוב איתו, והאורדניצ'ק לקח אותו, הסתיר אותו וצירף אותו ליחידת פרטיזנים שהיו באזור זה, היו גם סלובקים וגם רוסים מעורבים כבר היה, כי זה כבר היה ממש חורף לפני זה. בחודש, לקראת סוף חודש דצמבר 44, באה אותה אלה אליי ואומרת לי ככה, תשמע, היא הייתה אצלי בערך כ5-6 שבועות. אני דאגתי לה לו אוכל ולכל, והם ממש לא יצאו מהחדר, זה היו חדרים בלי שירותים. שירותים היו בחוץ, אבל היא בתור גויה יכלה להסתובב, והיא הסתובבה. אמרה לי, תשמע, יש לי בקשה אחת אליך. אתה יודע מתי הרכבת נוסעת לכיוון לז'ילינה? כן. אתה תוציא אותי לרכבת עם בעלי. רק תגיד לי, אני עולה על הרכבת, נוסעת כיוון למזרח, אני מבריחת גבולות, אתה יודע, אין לי בעיה לעבור את החזית. אני אעבור גם את החזית. החזית הייתה אז למעשה בליפטובסקי סווטי מיקולש. לא יודע אם את יודעת את הגיאוגרפיה, אני במילים, זה היה בערך מנובה מסטו נד והום קרוב ל-150-180 קילומטר. אולי יותר, לא יודע, קו אוויר רכבת. הרוסים היו, החזית הייתה שמה, מיכלובצה, קושיצה, כל מזרח סלובקיה, טטרי, זה העיר הראשונה במערב טטרי, הסווטי מיקולאז' הזה. ורוב האזור המזרחי היה כבר כבוש על ידי הצבא האדום. היא אמרה, מספיק לי, אני עוברת את הגבול ואני חוזרת למיכלובצה. אמרתי, בסדר. נתתי, תראי, אני מלווה כל בוקר, או כמעט כל בוקר, אנשי אס-אס או גסטאפו עם המזוודות שלהם לרכבת שנוסעת או לברטיסלבה או לכיוון למיקולש. אני לא יודע עד לאן רכבת עכשיו נוסעת, כי החזית כבר במיקולש. לא יודע אם נוסעת עד לז'ילינה או נוסעת עד הלאה מזרחה. יגידו לך ברכבת עד לאן היא נוסעת. אני אקנה לך כרטיסים, ואני אקח אותך לרכבת. יש בתחנת רכבת מעבר בערך של מטר. אני עברתי יום את המעבר הזה, לעלות לרכבת. כל הנוסעים עברו את המעבר הזה. רק זה היה המעבר היחידי שהאנשים עלו הרכבת, כי שם בדקו אותם. עומדים קדימה אנשי גרדה,
ואחורה אנשי אס-אס וגסטאפו. וכל אחד שובר שמה, מי שעוצרים עוצרים, מי שלא עוצרים לא עוצרים. אמרתי, תתלבשו יפה, שתהיו אלגנטיים, אני לוקח אתכם עם המדי ייצוג שלי, יש לי מדי ייצוג, היה לי כובע כזה עם סרט אדום ומכנסיים עם פסים, בתור איש כמו שוער במלון צריך להיות לו מדי ייצוג. אני רואה אתכם, אתם שמחים, צוחקים, מבסוטים, אני הולך קדימה ממסוודות, אתם אחריי. יעצרו אתכם, יצאו, לא יצאו, לא יצאו. אומר, בדרך כלל עם מי שאני הולך, לא עוצרים כי הם יודעים שזה מהמלון ושזה רק אנשים שלהם. ככה זה היה, 7:30 בבוקר, הם באו איתי, קניתי להם כרטיסים, הוצאתי אותם, עלו על הרכבת, מאז למעשה לא ראיתי אותם. הם נסעו, אבל ידיעה מהם אחרי זה קיבלתי. הם נסעו ולאט לאט הכל התקרב, החזית גם התקרבה, וזה עברנו לשנת 45. גיסת, או האחות של גיסי, היא גרה בכפר קטן, לא רחוק מהמלון, איזה גם כן 5-6 קילומטר, שם אני ידעתי איפה הם מסתתרים. אני ידעתי איפה הם מסתתרים, הבעל, האח של גיסי, הוא היה בסרט במחנה ריכוז, תפסו אותו ועצרו אותו שם. אני לא ידעתי מה קרה לו, רק אחרי המלחמה נודע לי, ואני הייתי במלון, וככה זה למעשה החזית התקרבה. היו המון אירועים שהגרדה רדפה את הפרטיזנים, והפרטיזנים תפסו אותם בתוך היערות והפשיטו אותם, וחלק הרגו וחלק החזירו הרוגים בחזרה. וזה הכל עבר על יד המלון, ואנחנו ידענו את כל הפרטים, אבל יחד עם זה החזית התקרבה, המלחמה הלכה קרבה, והסוף הלך והתקרב. ככה למעשה מההורים גם ידעתי, נסעתי לשם קצת, עד שהגענו למעשה לסוף חודש מרץ 45, לפני זה הייתה לי עוד חוויה די עצובה, בא בפברואר, בא למלון ואומר לי, מרטין, איזה רכבת, אני חושב, אם רכבת מסע נמצאת בתחנה, ואנשים אמרו שזה יהודים, אבל הם לא נראים כמו יהודים, ושפה מוזרה, הם מדברים, אני לא יודע, אתה רוצה ללכת לראות? אולי אמרתי, אין שום בעיות, אני הולך. יצאתי, זה היה בשעות לפני הצהריים, יצאתי החוצה, הם נתנו לי לעבור הגרמנים, עברתי מתחת לקרונות לצד שני, לא מצד שהייתה שמירה, היו פה ושם, הסתכלתי ככה מרחוק, שמעתי לדבר עברית. ממש שמעתי לדבר עברית. אחרי זה התקרבתי באיזשהו זה ושאלתי את מישהו, מי אתם ומה אתם? והם אמרו שהם גרצי, יוונים, יהודי סלוניקי. אז הם הובילו אותם, זה היה בפברואר 45, הם הובילו אותם לטרזיינשטט, אושוויץ כבר לא הייתה. הלכתי בחזרה מהר לזה, לא היה להם אוכל, הלכתי בחזרה ומהמלון כמה שיכולתי לאסוף אוכל, הוא נתן לי בעל הבית ולקחתי עם שקים, הוצאתי להם קצת אוכל שם לכמה קרונות וחזרתי וראיתי, אז ראיתי באמת עוד כמה שכל המכונה הזאת עובדת, למרות שכל הזה הולך להיגמר ולמרות שלא היו להם רכבות ולא כתרים ואת היהודים הם אספו. אני בסוף, למעשה, לקראת סוף מרץ, כבר החזית זזה, הגרמנים נסוגו, ומעניין שהם נסוגו לא לכיוון, שברחו כיוון מערב, היות והרוסים עשו מלקחיים גדולים מאוד שם, גם מהצפון הגיעו הרבה, כבר למעשה עברו כבר לשלזיה ומהדרום הם כבר כבשו את ברטיסלבה, כבשו את בודפסט, כבשו עוד בדצמבר, כבשו את וינה, וחזרו בחזרה לסגור את הם באו מהמערב. הצבא הרוסי בא למעשה מפיישטיאנים ממערב, והגרמנים נסוגו כיוון מזרח
לז'ילינה ולחלקית למורבה. קודם הלכו מזרחה. אבל אתה לא צריך להיכנס לפרטים האלה. לפרטים. העיקר שהיו קרבות וירו, וראיתי רק שהם נוסעים עם קטר של מסור שחותך את האדנים ושובר את הפסי רכבת. האדנים היו מעץ. מי נסע עם קטר כזה? הגרמנים. אז ראינו שזה הולך הסוף, שהם מפנים את האזור, חתכו את האדנים, ולקראת סוף מרץ, תחילת האפריל, אני יודע שזה היה בשלישי באפריל, פתאום נעלמו, היו ממש אחרי הצהריים, לפני המלון אני ישבתי במסעדה, הסתכלנו החוצה, באו אווירונים רוסיים, והיו עוד איזה עגלון גרמני, צבא גרמנים, הרגו אותם ממש לפני המלון, האווירון הרוסי ירה בהם עם המקלע, הרג אותם עם הסוסים, עם החיילים לפני המלון, עוד קראו לנו לעזור להם לפנות אותם משם. לפנות ערב הכל השתתק, ממש דממה, שום דבר לא שמענו, לא יריות, שום דבר. ככה בסביבות 10 בערב אני אומר לבבא, תשמע, משהו, השקט הזה הוא מוזר, אני הולך לראות מה קורה ברכבת, לראות מה קורה, אז יצאתי לכיוון לרכבת, פתאום צעקו לי להרים ידיים. אני אמרתי, אני סלובקי, אני צ'כי, מי זה? אז זה היו צבא רומני, לא ידעו זה, צבא רומנית שנלחם עם הצבא הרוסי. בקטע הזה הרוסים שלחו את הצבא הרומני קדימה. איכשהו מישהו מהם ידע קצת רוסית, אז קצת סלאבית, איכשהו אמרתי להם, אין גרמנים בעיירה, הם שאלו איפה הגרמנים, ואמרתי, העיירה ריקה, אין גרמנים, הכל ריק. הבאתי להם משהו, עוד פעם ביקשו לאכול, לשתות, הלכתי לבעל המלון, אמרתי לו, תשמע, הצבא הרוסי, לא רוסי, אבל רומני פה בתחנת רכבת, נדמה לי שגמרנו עם הגרמנים. לפנות בוקר באמת, איך שעלה השחר, אז הצבא הגרמני נכנס לתוך העיירה והתחיל... הצבא הרומני. סליחה, הצבא הרומני נכנס לעיירה, התחיל להתקדם כיוון בכביש שהוביל אחרי הגרמנים לכיוון לטרנצ'ין ולמורבה, לאזור שהם הלכו, החזית הגרמנית זזה. אני פשוט חזרתי למלון, אבל לפנות ככה בסביבות 8-9 בבוקר היו יריות ומרגמות, פצצות, הכל נפל מסביב ומקלעים, ופתאום אני יוצא לרחוב ואני רואה שאותו הצבא הגרמני שבבוקר הלך לכיוון אחרי הגרמנים, שעתיים אחרי זה כולם בחזרה. כולם בחזרה. ואני הייתי כבר מנוסה מהעיתון, מהחדשות שיש ערים שמתחלפות כמה פעמים תוך כדי הקרבות, זה עובר ידיים, מיד ליד, רצתי מהר לבעל המלון, אמרתי לו, אדון קולר, אני מצטער, הרומנים נסוגים, אני נסוג איתם. אל תחפש אותי, אני נסוג איתם, שהכל יסתדר, אני אחזור. אני הלכתי איתם בין הכדורים שרקו מימין שמאל, לא היה לי פחד, דרך כלל לא פחדתי מהדברים האלה, והלכתי ברגל, נכנסתי בין החיילים והלכתי איתם. ככה הלכנו כמה קילומטר טובים בכביש שהוביל לפיישצ'ני, זו עיר מרפא גדולה כ-20 קילומטר מנובה מסטונדבאום. לאט לאט הם זזו הצידה החיילים, נשארתי אני על הכביש וכמה עגלות עם סוסים שהלכו על הכביש הלאה, ואני הלכתי על יד עגלה כזאת, ובסוף קפצתי, זה עגלת סולמות כזה, היה מכוסה עם סמיכות, לא ידעתי מה הם מובילים, התיישבתי על הסולמות והלכתי איתם, לדבר לא יכולתי איתם כי הם רומנים, לא ידעו מילה אחת אחרת חוץ מרומנית. אני לא ידעתי רומנית, הלכתי, אבל בתור בחור צעיר סקרן אותי נורא, מה הם מובילים?
אז הלכתי לאט לאט, הזזתי את השמיכה, שזה... בסוף הייתה לי הפתעה, הם הובילו גוויות. אפילו חיילים הרוגים לקבורה לאנשהו. כשראיתי גוויות, קפצתי מהגלה, הלכתי ברגל, עד שהגעתי אחרי כמה שעות לפישצ'ני, שם הייתה כבר עולם אחר לגמרי. זה כבר הייתה עיירה משוחררת, צבא הרוסי, נכנסתי למשרד של הצבא הרוסי, ביקשתי אינפורמציה, מה קורה, ישנתי שם לילה אחד, למחרת אמרו לי, החזית זזה רחוק מזה, כבר טרנצ'ים גם כן בידע שלהם, אז לקחתי עצמי, הלכתי ברגל בחזרה לנובה מסטו נדוואום. זה היה למעשה ב5 באפריל, הרומנים נכנסו ב4 באפריל לנובה מסטו נדוואום, זה היה 5 באפריל, ולא היה לי כל קשר למעשה עם אף אחד, לא היה לי קשר עם אף אחד, לא עם ההורים כי לא הייתה רכבת, והיה די רחוק ללכת, ועוד לא, רק אם הייתי הולך עד סטרטורה, וזה היה הליכה של די הרבה זמן, וגם לא הלכו. עוד החזית הסתובבו, הצבא הסתובב, בלילה שמענו צבא אדיר של הקטושות, וכבר צבא הרוסי כיוון לחזית, והחזית נכנסה רחוק למערב, וככה עברו למעשה הימים, ולא ידענו למעשה מה קורה. ב10 באפריל, זה עוד פעם יום הולדת שלי, היה לי מצב רוח כזה טוב, אמר לי בעל הבית, רד למטה למרתף, תכין לי כמה תבות שם, אם היה לו יין מריביזלה, איך אומרים בעברית ריביזלה, זה קשה לי, זה פירות על אשכולות אדומים קטנטנים, מתוק חמוץ. זה גדל. דומדמניות? יכול להיות שזה דומדמניות. כן. דומדמניות. זה היה יין בלתי רגיל היה מזה. יין מתק, קצת טיפה חמוץ, אבל טוב מאוד. אני עשיתי לו, הוא בזמן שהחזית התקרבה, אז הוא ביקש ממני שאני אעזור לו, והיה לו הרבה מאוד שטויות יקרות. ומזון ודברי ערך, הרבה מאוד, והוא ביקש ממני שאני אחלק לו את המרתף לשניים ואבנה לו קיר, להסתיר את הדברים אחרי קיר עם לבנים. ואני לאט לאט למדתי את הבנייה, ותוך כדי העבודה שלי בחודשי החורף, לאט לאט העברתי לו ממרתף למרתף, וסגרתי לו את כל המרתף, ואפילו טיח עשיתי את זה. אי אפשר היה להכיר, שיחקתי בנאי. אי אפשר היה להכיר שיש שם מוסתר משהו. אז הוא אמר לי, היה לו שם, אני ידעתי איפה, הכל אמר, זהו, אל תפתח, אבל תיקח קצת יין לאוויר מדמיון לדמיון, זה בקבוקי זכוכית גדולים, להעביר מזה, ירדתי למטה, היה לי מצב רוח טוב, שתיתי איזה כוס או שניים מהיין הזה, וקצת עלה לי בראש, היה לי מצב, לא הייתי שיכור, אבל היה לי מצב רוח כזה טוב. פתאום בצהריים, ככה שעות הצהריים, הוא בא ואומר לי, מרטין בוא למעלה. אמרתי, עוד לא גמרתי את העבודה, אמרתי, בוא למעלה, יש פה קצין צ'כי שאומר שאתה הגיס שלו. אמרתי לו, אדם קורא, זה לא יכול להיות, יש לי גיס אחד הוא בלונדון, מה אתה רוצה מהחיים שלי? אני לא הולך. לא, תבוא, תשמע, אתה מוכרח לבוא. ירד איתי, תפס אותי, עולה למעלה, אני בא למעלה. באמת רואה קצין צ'כי, והכרתי את הגיס שלי. הוא היה אז רב סרן בצבא הצ'כי, וכולם רקדו מסביבו. הוא היה, כי הוא הקצין הצ'כי מהצבא של בנש. הגיע לעיירה, וכל אותם הסלובקים, מהצבא הסלובקי, נשארו שרידים, באו, התעניינו מי אתה, מה, איפה הצבא הצ'כי, והרוסים לא נתנו לצבא הצ'כי לבוא לצ'כיה, אני לא יודע איזה סיבות, הם לחמו בחזית הצפונית, נדמה לי, היו מצורפים לצבא של קונב, אני לא, זה גם לא משנה, אבל הוא סיפר לי ככה. אבל בקצרה, כי זה לא סיפור שלא... לא, בקצרה, פשוט לקשור את החוטים. הבן דוד הזה שלי, היה
היה מכונאי רכב במיכלובצה, הוא יחידי שהשוטרים הסתירו אותו, והוא יחידי שנשאר במיכלובצה. יהודי יחידי שנשאר, איך שהצבא הרוסי נכנס למיכלובצה, הוא נשאר במיכלובצה. והם גרו באותו הבית שהגיש שלי ידע איפה הם גרים. אותה הגברת אלה, שעברה את הגבול, הצליחה לעבור את החזית ממני, היא הגיעה לאותו המיכלובצה. מיכלובצה השתחררו ב-25 בנובמבר 44. היא הגיעה שמה בסוף דצמבר 44. לאן היא הלכה? שמעה שאותו הבלאו ישנו, אז היא הלכה לשם. שמה היא הייתה, והגיש שלי, איך שמיכלובצה נפלו, הוא הלך לחפש את מישהו, או לקבל איזושהי ידיעה מה קרה, מי איפה נמצא. וכשהוא הגיע למיכלובצה, הוא מצא שם את הבת דודה. אבל הוא מצא אותה, והוא כל שבועיים היה מביא לה, היה מגיע, הוא היה בבריגדה של סבובודה, אם את יודעת, זה הבריגדה המפורסמת שנלחמה בצד הרוסי, עם הצבא האדום. הוא היה הקצין האחראי על הפרוביאנטים. אספקה. והוא כל שבועיים הגיע והביא לה דברים לזה, וככה יום אחד הגיע, פגש שם את אלה, אז הוא התעניין, אולי היא יודעת משהו, אז אמרה, תשמע, אם נובה מסטונת ואום תשתחרר, אותי עזר לי מאוד הפרקש הקטן, אם אתה תגיע לשם, אם לא יתפסו אותה, עד אז יהיה, הוא ימסור לך בדיוק מאיפה נמצא. ככה הגיש שלי, למה הוא הגיע אליי? זה החוטים שקשרו אותו. שהוא הגיע לאותו מלון ונעמד על זה שיש לה שם גיס. אני ראיתי אותו בסך הכל ב-38 פעם האחרונה, 7 שנים אחורה. אני השתניתי, הוא השתנה. טוב, הוא הגיע עם ג'יפ, לגרמנים לא היו ג'יפים. כן. והוא הגיע עם ג'יפ חדש לגמרי, עם נהג צמוד. ואמרתי לו, נורא התרגשנו, הוא אמר לי, אני לא רוצה להיות פה דקה, לא לשוחח איתם, לא מעניין אותי מי חי, אנחנו הולכים לחפש את האנשים החיים. אמרתי לו, בסדר, אז בוא קודם נלך לאמא שלך, זה קרוב. אמא שלך ואחותך, אני יודע איפה הם, אני מקווה שהם שמה. והתיישבנו לג'יפ, נסענו, קוראים לכפר הזה צ'חטיצה, יש גם... אוקיי, אבל אל תיכנס כבר לפרטים, כי יש לנו מעט זמן ויש עוד כמה שאלות שאני רוצה לשאול אותך. העיקר באנו לשם, לאמא ולאחות, ומשם עלינו לקופניצה, ששם אפשר היה לנסוע רק עם חמור, אבל הג'יפי הכניס את הפרונט, ועלה למעלה, וזו הייתה אטרקציה בלתי רגילה, כי ההורים שלי, אמא שלי סיפרה כל פעם שיש לה בן, והוא באנגליה, והוא בצבא של בנש, והיא לא יודעת איפה הוא, אבל הוא בטח יום אחד יופיע. וכמובן שהג'יפ הזה הגיע, ועם הרעש, ועלה למעלה. כל ההרים התמלאו, עם גויים רצו אחרי הרכב הזה, והגיע, ארזו את החבר'ה, הגויים פתחו עם פה פעור, הנה הבן הגיע, הם עוד לא ידעו שהם יהודים, לא ידעו שהם, רק אחרי זה שירדו לבקר בעיירה בנובה מסטו, אז אמרו להם שהם היו יהודים, ירדנו ארזנו את כל ההורים, את הכל. רק כשעזבתם שם אמרו להם שזה בעצם משפחה יהודית? רק כשעזבו. רק כשעזבו, אז אמרו להם שזה יהודים, הם התנהגו יפה מאוד, וארזנו את כולם. כמובן שהם נשארו, הורדנו בחזרה לעיר, גם את הוריי וגם את הזה, נוסף לזה היה האח שלי שנפצע עם הרגל, גם חי באחד מהכפרונים הקטנים האלה, גם החברה של אחי שהיה אצל הפרטיזנים, הסתתרה עם האמא והאחות שלה שמה. כל האזור הזה נהפך דרך האורדניצ'ק למעשה למחבוא של הרבה משפחות יהודיות, שנדמה לי שכמעט כולם נשארו בחיים. ירדנו בחזרה לנובה מסטונת ואום, ושם זה מתחיל סיפור אחר. אתם נותרתם אחרי המלחמה במקום הזה? לא חזרתם למיכלובצה? חזרנו, אבל מיד, המלחמה לא נגמרה.
כן, כן. אם את רוצה את הסיפור הלאה, אני יכול לספר לך הלאה. לא בפרטים, אבל... לא לפרטים, בכלל לא לפרטים. הסיפור הוא די קצר. שאחי היה בבודפסט, לפני שחזר לסלובקיה, ב-44, זה שנה לפני זה. החליטו, קבעו ביניהם, הם אז התחלקו לכמה קבוצות. חלק הלך לכיוון לרומניה, זה המימיש הרפסט. אני הכרתי אותו אישית, שנסע כיוון לרומניה, משם הייתה כבר עלייה, או התחילה עלייה. הייתה קבוצה שנייה שהלכה לפרטיזנים לטיטו, קבוצה אחת נשארה עם משה אלפנט, משה פיל בבודפסט, משה ורפי בן שלום, ויש כאלה שחזרו בחזרה לסלובקיה. אחי היה בין אלה שחזר לסלובקיה. אז הם כרתו ברית. מי שנשאר חי ב-1 במאי 45, נפגשים בהונגריה קרות, מפגש 10 בבוקר, 1 במאי 45. ואז למעשה, שאנחנו השתחררנו, אחי חזר מהפרטיזנים, גם השתחרר, זאת אומרת, שבוע אחרינו, זה בערך בסביבות ה-20 באפריל, חזר עם כל החבורה של הבחורים היהודים שהיו, חזרו מהפרטיזנים, הם בקושי היו יממה בנובה מסטו, התרחצו, זרקו את הכינים, שרפו אותם, כולם חזרו עם כינים, משהו לא רגיל, חזרו עם כינים, שרפו את הבגדים, התלבשו, זה היה 20 באפריל או 22 באפריל, המטרה היא 1 במאי בודפסט. ואני נשארתי עם ההורים שלי, וגם אני רציתי להגיע לבודפסט. אבל כבר לא רציתי, הוא אמר לי, אתה שואר פה עם ההורים, אם אתה יכול תבוא אחריי. אנחנו הולכים טרמפים עם מכוניות, עם הצבא הרוסי, יש לנו בומשקות שאנחנו פרטיזנים, כל אותו רוסי ייקח אותנו. היו להם תעודות של פרטיזנים, הכל. אז הם הלכו לבודפסט, ואני נשארתי שם עם הורים. איפה זה שם? במיכלובצה? בנובה מסטו נדוואום. אין מיכלובצה. הנובה מסטו נדוואום, ולא הייתה שום אפשרות לנסוע למיכלובצה עם רגיל. הכל היה מפוצץ, כל הקשרים על הנהרות היו מפוצצים, הרכבות לא עבדו, שום דבר לא עבד. להפך, אני עוד הלכתי בהתחלה לעזור, גייסו אותי כבר הצבא הרוסי לתקן את הפסי רכבת. כשהרכבת הראשונה שנסעה לכיוון ברטיסלבה, הרסתי את ההורים. אני אז היה לי ויכוח קשה עם הגיש שלי. אל תיכנס לפרטים האלה. לא אכנס לזה, אני רציתי להתגייס, הוא אמר לי חמור, בשום אופן לא, עכשיו סוף מלחמה, נשארת בחיים, אתה לא הולך למקום, נשאר עם ההורים. הוא חזר בחזרה לצבא, מצא את ההורים שלו, את אחיו הרגו. הוא היה בדרך לברוח ממחנה סרט, הפנס תפס אותו בדיוק על הגדר, זה היה בפברואר 45, ירו בו, הרגו אותו, והוא חזר בחזרה לצבא, ואני עם הוריי נסעתי לברטיסלבה, שם מצאתי במקרה רכבת פצועים של הצבא הרוסי שנסע לבודפסט. זה היה ב-27 באפריל, ומצאתי באחד הקרונות כמה קצינים שדיברו יידיש, אני מדבר יידיש, שפת אם שלי, דיברתי איתם, הם מאוד שמחו, הם היו שם גם פצועים וגם שמרו על כמה פצועים גרמנים. ואני הצטרפתי לרכבת הזאת, ואנחנו נסענו 3 ימים. אתה לבד, בלי ההורים? אני עם ההורים. עם ההורים, כן. עם ההורים נסענו ברכבת הזאת עד לבודפסט, והגענו שם ב-30 באפריל בלילה, כי גם כל הקשרים על הדנובה היו מפוצצים, אבל הרוסים בנו קשרים מפונטונים, מסירות. ולעבור את הדנובה ברכבת זה לקח לה בערך שעה, שעה וחצי, לעבור רק את הגשר. ונסענו, תראי, זה נסיעה של 3.5-4 שעות. כן, אבל בואו לא ניכנס לפרטים האלה. מה קרה? הגעת לבודפסט? פגשנו שם את השומר הצעיר באותו ההונגריה, קרות הכיכר ההונגריה, מי שנשאר בחיים היו שם הרבה מאוד, ולמעשה שם התחיל כל הסיפור של אחרי המלחמה, זה כבר סיפור אחר. אחרי, ב2 במאי עלינו לרכבת, נסענו למזרח הונגריה ועקפנו את הונגריה וככה חזרנו למיכלובצה.
וכמה זמן עוד נשארתם במיכלובצה? זה היה ב-45. ההוריי נשארו שם עד 49, אבל אותי גייסו לשומר הצעיר מיד. ואתה עלית מתי לארץ? אחרי ההורים שלי, 49, כי אני הייתי המזכיר האחרון של השומר הצעיר שסגר את התנועה. מה היה שם אחיך שנספה? קרא אלכסנדר פרקש. זה השם הרסמי שלו. כן. היה בן 20 וחיפשתי אותו במיידנק. והיו שם אלכסנדר פרקש, אבל זה לא הוא. לא מצאנו שם, הייתי לפני שנתיים בארכיון של מיידנק, חיפשנו, מצאנו פרקש עם כל מיני בני דודים, אבל אותו לא מצאנו ולא יודעים. היה סיפור אחד ששיתו בו כלבים מתישהו ב-43, אבל זה לא... אף אחד לא יודע לאיפה הוא נהרג. תגיד לי בבקשה, מאז שעלית בתקופת מלחמת עולם שנייה? עשיתי שורשים עם הילדים ב-1990 עם אשתי, ז"ל. וחזרת גם למיכלובצה וגם לנובמסטו? ישנו באותו המלון, הראיתי לילדים את ה... עכשיו קראו לו פודיה אברינונה. אז אם זה היה בדיוק אחרי המהפך אצלם, ואז דיברתי אחרי זה בטלפון עם הבן של הבעל הבית. של בעל בית המלון? בעל בית המלון, הוא כבר לא חי. הוא היה בגילי, המחור הזה. כל פעם, אחרי המלחמה, שכל השתחרר, התווכחתי, והוא הזכיר את זה, ואתה כל פעם אמרת על קיבוצים וזה. אז הוא היה לי קצת, הוא לא ממשיך, עכשיו הוא קיבל את זה בחזרה, אבל הוא מהנדס בניין, הוא לא מנהל, לא רוצה, הזכיר את המלון או משהו כזה. האם שמרת על קשר עם מי מהאנשים שהסתירו אתכם, או בכפרים, או האם שמרתם על קשר לאחר המלחמה? אני עצמי עזבתי וכולי... התמסרתי לבריחה ולעלייה בית ולארגון התנועה והכל. למעשה עזבתי את מיכלובצה ב-45 בסתיו. התחלתי ללמוד, רציתי לגמור בגרות, אז באו כבר ואמרו, גמרנו, אין לימודים, ועליתי להיות שליח התנועה בפראג. 45-46 כבר ביליתי בפראג. בניתי שם כן, כי השומר הצעיר אף פעם לא היה חזק בפראג, אז זו הייתה למעשה התנועת נוער הראשונה שקמה אחרי המלחמה. היו שם הרבה יתומים והרבה שרידי מלחמה, ואחרי זה חזרתי בחזרה עד 49. עוד הייתי ב-49 בפולניה, כי אני ואשתי ארגנו עלייה גדולה של בריחה מהונגריה, כל קיבוץ דביר, להב, המון יהודים, סתם יהודים, גם חרדים, העברנו בגבולות ב-49, שלא הייתה כבר עלייה לגלית מהונגריה. אז עבדנו אז על הגבול הרבה זמן, ואחרי זה נסעתי לפולניה, כי גם שם לא הייתה עלייה, אז ב-49, להציע להם את השירותים הטובים. היה לנו קשר במיניסטריון הפנים הסלובקי, שאמר לנו, אם אתם רוצים, זה הזמן האחרון, זה כבר היה ערב משפטים של סלנסקי. אבל אז יולג ברזילי היה שם שגריר, והוא אמר, לא, לא נארגן עלייה בית, כי אנחנו הבטיחו לנו עוד שנה שנקבל עלייה. אוקיי. זה באמת היה ככה. תודה רבה לך. בבקשה.